ذاكر المحامي النغروش. وقيتك يا مصطفى عشنتي سأل عنك عن جد طفلك يفح من رخدوده روي سيبر شتا لومال بسيكولوجيا تואר شني بتل أبيب עבודה קשה אבל הרבה סיפוק אז תמיד ידעת שאתה גיי רוצה שאני אביא לך פיתה? סיפרת עליהם מישהו? בבית אף אחד לא יודע עליהם احنا مرق لي شي مع بعض انت هيك ما كنتش متريح بهالبلاد اللي ما بتعرف الله איך אתה חושב המשפחה שלך תגיב אם יגלו מה אתה עושה פה בלילות? אם יחשדו בך שאתה משת"פ? אתה חושב שאנחנו עושים טעות? לא מרגיש פה טעות. אמא. אפשר לעזור לכם? מחפשים את נמר משראוי, הבנו שהוא גר כאן. זה מה שחסר לי עכשיו. פלסטיני מזדיין שאין למה להפסיד שמסתובב חופשי בתל אביב. חוץ ממך, לא נשאר לי פה כלום. תעזור לי. עד כמה אתה באמת מכיר אותו? מה אתה מנסה להגיד? אתה לא יכול לשכוח איפה אתה חי. לא! לא!